יש איזה אחד, השתבח שמו לעד, סיפר לי איזה סיפור לפני 10 שנים. קוראים לו שמשון בן חנה, הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה. אומר לי, תראה, לפני 26 שנה, אשתי, שהיא לא ככה הייתה עוד, נגיד את זה, מחוזקת בתורה והמצוות, רק התחילה לחזור ככה בתשובה, היא הייתה גרה בארצות הברית. הוא מספר לי ככה, שהיא רצתה ככה לעלות לארץ, והטיסה שלה הייתה ביום שישי. עכשיו, היא הייתה רק בהתחלה, אז היא שאלה את ה... אז היה נקרא משפיענית. אתה שאלה את המשפיענית שלה, תגידי, מה את אומרת? אני אסע, אני לא אסע. אני מגיע ממש על הגבול, 3 שעות ככה לפני שבת. אומרת לה, את יודעת מה? תכתבי מכתב לרבי. אומרת לה, אבל הרבי כבר לא פה. היא אומרת לה, נכון, הרבי כבר לא פה, אבל הספרים שלו פה. אומרת, איזה ספרים? האגרות קודש. תכתבי מכתב, ותכניס אותו בתוך הספרים של הרבי, והרבי יענה לך תשובה. אומרת לה, את בטוחה? אומרת לה, כן. כתבה מכתב, הכניסה לתוך הספר, שלפה את הספר, פתחה באיזה עמוד, שלום וברכה, ברצוננו לציין שלא מפליגים בספינה ביום שבת. אסור להפליג בספינה ביום שבת. אומרת לה, איך קרה כזה השגחה פרטית? זה לא יכול להיות. הכניסה את הספר בחזרה, שלפה ספר אחר. מה היה כתוב שם? כבר דיברנו על זה רבות בהרבה הרבה הרבה שיעורים. שלא מפליגים בספינה ביום שבת. לא יכול להיות, היא אומרת. זו השגחה פרטית מדי, אני מפחדת. הכניס את הספר, שלפה, יצא מכתב אחר, ביידיש. הביאו מתרגם, מה כתוב שם? לא מפליגים בספינות ביום שבת, מחשש מפני הסכנה, וזה חילול שבת, וכו' וכו' וכו'. אמר, אני לא מאמינה. טוב, אם הרבי אמר, אני לא עולה. טיסה 800 של חברת TWA, טיסת נוסעים מנמל תעופה ג'ון קנדי, JFK בניו יורק, לנמל התעופה שארל דה גול בפריז, התרסקה בים מול לונג איילנד ב-17 ביולי 1996 עם 230 על המטוס. אנשים, אמונת חכמים, אמונה ברב שלך. הוא לא פה אבל. הוא לא פה? אתה מאמין בו? אתה מאמין בו בצדקות שלו מול השם שהוא היה? כמו שהרמב"ן אומר, משרתי קודשו, אתה מאמין בזה? הוא יעזור לך גם אם הוא לא פה.